אני עד היום לא יכול לתאר לעצמי את הרב עובדיה שהוא נפטר. אני רואה אותו חי לגמרי. אותו מול עיניי, ניצב, עומד וגם ניצב. ולא סתם, רבותיי, ההילולה הגדולה של הרב תמיד תהיה בפרשת נוח. לא סתם. אלה תולדות נוח, נוח. מה זה תולדות נוח? נוח איש צדיק תמים היה בתור אדם. אמרת, אלה תולדות נוח, היית צריך להגיד, אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. מה כתוב? אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים בתור אדם, תעלם דרך נוח, ויולד נוח שלושה בנים. התחלת עם תולדות, תמשיך עם תולדות, אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. מה אתה אומר, נוח איש צדיק? מה קשור שם איש צדיק לתולדות? אל תכתוב תולדות. תגיד, זה היה נוח, נוח איש צדיק תמים בתור אדם, תעלם דרך נוח, ויולד נוח שלושה בנים. מה זה קשור לתולדות? אלא רבותיי, תדעו לכם, אלה תולדות נוח, נוח. התולדות הראשונות של נוח זה היה נוח בעצמו. רבותיי, אדם ידע, התולדות הראשונות שלך זה אתה בעצמך. לא הבנים שלך ולא הבנות שלך, אתה. תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים. תדעו לכם רבותיי, מרן הרב עובדיה עליו השלום, היה אלה תולדות נוח, נוח, נוח לאלה, נוח לתת. אתה אומר, הזוהר הקדוש, מה פעמים כתוב פעם מהמינה? אחרי תולדות נוח, נוח. נוח למעלה, נוח למטה. אהוב למעלה ואהוב למטה. אדם צריך לדעת, אתה רוצה לחנך ילדים, תחנך את עצמך קודם כל. זה שעשה הרב. עוסק בתורה יומם ולילה, וכל יהודי כי נפשו עודו, ונותן את נשמתו לכל אחד, באהבה, בחיבה. זה התורה, שמעדנת את האדם. אלה תולדות נוח, נוח, דע לך בן אדם, אתה רוצה את התולדות הראשונים שלך? זה אתה בעצמך, תדאג לעצמך.